פרקי אבות, שני חלקים היום שברצוני לדבר עליהם, היות והתקופה, תקופה מעניינת מאוד. בחוץ לארץ, בארץ ישראל כמובן שיש צנזורה, יש דברים שלא מגיעים אל העם היושב בציון, אבל צריך לדעת שבחוץ לארץ כבר דבר מפורסם, לצערנו הרב, כבר אנשים מתחילים קצת להתקומם מהתודעה שלא עלינו ולא עליכם, אנחנו נשלטים, המוחות שלנו נשלטים בידי לוויינים, בידי מתכנתים, בעיתון זמן, שהופץ בציבור החרדי-דתי, סיפרו לא מזמן על האקרים שמשתלטים על פלייסמקרים ופשוט הורגים אנשים ככה מרחוק ואף אחד לא יכול לדעת מי הרג את מי ואיפה. זאת אומרת שהאדם, האנוש, כבר לא, לצערנו הרב, סוג מסוים של אנוש, כבר אינו נתון לבחירתו ולחופש הביטוי העצמי, כמו שהבטיחו לנו לפני 70 שנה בערך, שהאדם יהיה בעולם דמוקרטי, בעולם הדמוקרטי הבן אדם יוכל לבחור את מי הוא רוצה למנהיג עליו וכו' וכו' וכו'. מאז נהיה הרבה הרבה דורות, נהיו הרבה מנהיגים שהתחלפו בזה אחר זה, אבל הכוונה נשארה אותה כוונה לחזור ולשלוט על האנוש. מה לעשות, הם לא רצו שהימח שמו הוא ישלוט, אז הם שולטים עכשיו. דרך אגב, הוא כבר לפני 70 שנה היה לו טכנולוגיות שליטה מטורפות על אנשים, ככה הוא כבש את אירופה עם תעלומות, תעמולות, ימי אלילות גדולה, הוא עשה את אותו דבר בדיוק, שום דבר לא השתנה, רק שעכשיו קוראים לזה אום, ואז קראו לזה הום. והשאלה הנשאלת היא, כיצד כן אפשר לעבור את הדור הזה בלי להיות נשלט על ידי מכונות? כל התוכנות למיניהן נקראות בלשוננו מכונות, כל המכונות ששולטות לנו במוח, גורמות לנו לעשות כל מיני מעשים שאינם רצויים ואינם חביבים. וכאן בא פרקי אבות, משהו שנכתב מלפני הרבה הרבה מאוד, מאות שנים, ויחזיק לעד ולעולם עולמים עד שיתגלה, תתגלה מלכותו בראשו, בראש המלכות הזאת, מלך המשיח. וכך כתוב, פרק א', משנה י"ז, שמעון בנו היה רבן גמליאל אומר, ושמעון בן רבן גמליאל אומר, כל ימיי גדלתי בין החכמים, ולא מצאתי לגוף טוב, אלא שתיקה. ולא המדרש הוא העיקר, אלא המעשה. וכל המרבה דברים מביא חטא. אומר, עכשיו מפרש, מה הוא אומר? מה מונח כאן בעצם? מתחיל ככה, שמעון בנו, האם סתם קראו לשמעון? לא. שמעון זה מלשון שמה, ו' ונון. האותיות ו' ונון מייצגות, כמו שאתם כבר מכירים, חוכמת האותיות, י' ו' ונון, שזה כל האטום כולו. הי' זה נקרא חוכמה קדומה, זה נקרא אריך אנפין, זה האור האלוקי. הו' והנון זה נקרא זעיר אנפין, אנחנו פה, שאנחנו קולטים את הו' ואת הנון הזה. בעזרת השם שיוצא תיקון הלמד, תיקון הלמד, אנחנו גם כן אוחזים מחמשת החושים. אנחנו מזיעים, זה עבודה קשה, אז זה האור, זה המימד של מגע, ואחרי זה אנחנו במים מתוקים כנרת, שזה פה, שזה כנגד המגע, כנגד הטעם, אחר כך יש לנו מים מלוכים קצת, שזה הנזלת, כנגד הריח, אחר כך יש לנו מים מרים, שזה כנגד האוזן וכנגד השמיעה, ואחר כך יש לנו מים מרים, אבל מים מלוכים, אבל לא כל כך מרים, שזה כנגד ים סוף, שזה כנגד הדמעות, שבאמת המים של הדמעות זה המים הכי קשים בגוף, שנוסעים ולוקחים ממהם את המימדים הכי כואבים שלנו. המלח, לא? לא, ים סוף. המלח זה אדונל. אז אנחנו בעצם מפעילים חמשת החושים. כאן זה שמעון, זה שמה ובנו.
זאת אומרת שיש כאן מסר לבני אדם על פני כדור הארץ. שאם היה שמעון, היה יוד שם, אז זה היה כבר מסר לכל, לעליונים ולתחתונים. לכן רבי שמעון בר יוחד היה מחובר בעולמות העליונים ביוד ובעולמות התחתונים בוואבר. והוא אומר, ובאמת כתוב כאן בנו, שנדע שכל אחד ואחד מאיתנו בן לקדוש ברוך הוא, ואסור לנו לתת לשום גורם בעולם לשלוט בנו, רק לבורא עולם יתברך שמו לעד. ולצערנו הרב, יותר ויותר מידע הולך ומתפזר בעולם, שהמידע הזה מאפשר לכל מיני כוחות זרים לשלוט בנו, בבתינו, בנשותינו, בילדינו ובעצמנו, ואין לנו אפילו את הרגישות לשים לב שזרים באו בגבול לך, ואנחנו אפילו לא שמים לב. למה לא שמים לב? כי כל המערכות של השמע, ראייה, שמיעה, טעם, ריח ומגע, עכשיו עברו סינכרוניזציה, הם עברו השתקה, הם עברו סוג של המהום. אנחנו לא שמים לב, אבל אנשים אומרים, עבד לי הטלפון ומתאבדים. אנשים, כך סיפרו לילדים שלי שחזרו מגרמניה, שכבר עשו את הרמזור ברחוב על הרצפה, כי אנשים הולכים ברחוב עם העיניים באייפון, והם פשוט עוברים את הכביש ובא רכב ולוקח אותם, לא קרה כלום. הם לא הרגישו. למה? מחורים לאייפון. כן, כי הם היו כבר בתדר ההוא. ובאה המשנה שנכתבה הרבה הרבה לפני שהיה אייפון בעולם, אבל תמיד היו בני האדם בעולם, הם אלה שסובלים את כל הטכנולוגיות למיניהם. פעם היה טכנולוגיה שנקראת עבודה זרה, והגמרא מספרת שעבודה זרה הייתה מדברת, הייתה הולכת, האייפונים עוד לא הולכים, זה עוד, איך אומרים, תחילת התהליך, אבל שם עבודה זרה שלהם הייתה הולכת ומדברת ומספרת עתידות, אחלה עבודה זרה שבעולם. אם כן, מה שאז הציל את עם ישראל, גם היום יציל את עם ישראל. הרבה אנשים לצערי הרב חושבים שהתורה שקיבלנו מהשם יתברך, משה קיבל תורה מסיני, חושבים שהתורה הזאת, עזוב אותך, תעשה טובה הרב, מה קרה? איזה לפידים ואיזה אורות, הם היו כנראה על איזה חומר טוב, וזהו, מה? מה, אתה רוצה להגיד לי שמה, ראו את הער אש, עזוב, היה בה רק אחד, הם נבלו, וזהו. אני אומר להם, כן, אבל אותה תורה שמדברת מאותו ברא, גם מדברת בלשון בני האדם. אם כן, זו תורת אדם, זו לא תורת מלאכים ולא שרפים. האדם שהיום חווה את התורה, זה אותו אדם שחווה אז את התורה. והאדם שהיום מזלזל וזורק ואומר לו מעניין, תעזור אותך, עזוב, תעזור, אני מסתדר, וזה, כל המילים האלה, אותו אחד שהיה. בעזרת השם שנגיע, ייתן השם זמן, נגיע גם לקטע הזה, פרקי אבות, דר מה שתשיב לאפיקורס. אותו אחד ש... איך אומרים, זלזל, וזה קטן עליו וכו', דר מה שתשיב לו, צריך לדעת מה להשיב, כי יש מה להשיב. אבל לפני שאתה צריך להיכנס לתודעה של דעת, אתה קודם כל צריך להכניס את עצמך למקום הנכון, שמשם אתה מסוגל בכלל לפעול, להשפיע, לאהוב, להיות ניצוץ אחד מחלקי חלקים של משה רבנו, שהתורה שתמסור תראה את תורת חיים בסייעתא דשמיא. אז ממשיכה כאן המשנה ואומרת, אמור. הוא אומר, כל ימיי גדלתי בין חכמים. קודם כל הוא אומר, תדעו לכם, אני בא להגיד לכם את מה שאני אומר לכם, לא במקום שפתאום ראיתי תוכנית בטלוויזיה של דיסקאברי, ונפלתי אחורה ואמרתי, ואז התחלתי לדבר. וגם לא קיבלתי איזה זריקת מרץ, וגם לא ישנתי סמים. הוא אומר, אני... כל ימיי גדלתי בין חכמים, הייתי בבית המדרש, שמעתי אותם בוקר וערב, את כל הקושיות ואת כל ההתנפצויות, הייתי שם.
ומהמקום הזה של דעת אני מספר לכם משהו. יופי, מה אתה מספר לנו? ולא מצאתי לגוף טוב אלא שתיקה. שימו לב, לא מצאתי לגוף, לא מצאתי בדרך החוכמה או בדרכי ההתמודדות או במודעות, לא. הגוף הפיזי, ההטבה של הגוף הפיזי, מה היא? שתיקה. כמו שמקודם שמענו כאן את הציפורים, וכשהן עושות הרבה רעש, אז קשה לנו להקשיב לרב להתרכז, נכון? למי יהיה קשה ולמי לא יהיה קשה? מי שמרוכז וכבר נכנס לתדר, אז הוא בכלל לא שומע כלום, הוא שומע רק את הרב מדבר. אבל מי שעדיין התדר שלו מפוזר, יש לו עדיין רעשים אלקטרומגנטיים במוח, אז עכשיו, תשתיק, למה? לא שומע אותך. אני צריך לצעוק? לא. אז מה גורם לי לא לשמוע? הרעש. והרעש הזה, תדעו שזו תורה מדידה היום ברוך השם, מדויקת להפליש, כמו שיש תוכנות, כשאתה מקליט הופעה חיה באיזה אצטדיון גדול, או בקיסריה, ושומעים כל מיני צעקות, יש ליין אחד ששומעים רק את הגיטרה. יש ערוץ אחד שומעים רק את התופים. אפס רעש. מי מוחק את הרעש? תוכנה. יש תוכנה שיודעת... יש לסנן. כן, הם יודעים למחוק את הרעשים. כמה שאתה יקר, אתה... אז הוא אומר פה, לא מצאתי לגוף טוב אל השתיקה. עכשיו הוא מסביר. מתי אתה ברעש? לא נדרש בעיקר. בחיים, לא העיקר להגיד, אני יודע, אני מבין, אני... לא, לא זה העיקר, המדרש לא העיקר. אלא המעשה. אם מדרש מביא אותך לכלל מעשה, אז אתה בכיוון הנכון. אבל אם המדרש גורם לך שלא תגיע למעשה, אז מה שאתה שמעת, הגיע עם רעש. למה? כי לא מצאתי לגוף טוב, אלא שתיקה. מה זה הגוף? המעשה. אם כן, עכשיו אנחנו נמצאים בדיון אמיתי, שאני רוצה לפעול פעולה, ובכדי לפעול את הפעולה הזו, שואל את המשנה, שימו לב, בשורה, מה מפריע לי לפעול פעולות? נכון כבוד הרב, מה מפריע לי לקבל החלטות? איפה זה נמצא בדיוק? קוראים לזה חמישה תדרים יש למוח. מ-0.5 עד 4, מ-4 עד 8, 8 עד 12, מ-12 עד 30 ומ-30 עד 60. יש לנו חמישה תדרים שבהם המוח שלנו פועל, ויש תדר נוסף שהוא תדר יותר נמוך שנקרא תדר אפסילון, ששם אנחנו בכלל לא בגוף, וזה אנשים שנכנסים למדיטציה וכדומה, שהם בכלל יוצאים החוצה, הגוף בשבילם זה רק איזה מכשיר כזה, אבל צריך לדעת שאנחנו נמצאים בחמישה תדרים, והחמישה תדרים האלה הם אלו שבעזרתם אנחנו נפעל את הפעולות שלנו. תדע שאם אתה בתדר בין 30 ל-60 הרץ, אתה לא מסוגל לחלום. תגיד למה? לא, אני יודע לחלום. זה תדרים של פעילות מוחית. שלום הרב הצדיק. טלפון. זה תדרים של פעילות מוחית. זה לא עניין שאם אני שומע עכשיו או אני לא שומע עכשיו. זה עניין איך אני פועל בתוך מרחב השמיעה. איך אני פועל בתוך מגע, שמיעה, ראייה, ריח וטעם. ואתם רואים שחמישה תדרים במוח וגם חמש חושים. חמישה חושים. אז יש לנו כאן סוג של התאמה. ואומר לנו רבי שמעון בן רבן גמליאל, אומר אם אתה לא משתיק, אתה לא מסוגל לחבוט. אז מה זה נקרא להשתיק? מה אני אמור להשתיק פה? להגיע לאיזון. אני חייב להכניס את עצמי, שלום רב,
אני חייב להכניס את עצמי לנקודה כזו שתאפשר לי חוויה בחמישה ממדים. אני חייב לחוות את המציאות במגע, בשמיעה, בראייה, בריח ובטעם. אם אני לא חווה את המציאות לגמרי, עכשיו מישהו גנב לי את חוויית המציאות, וממילא עכשיו אני נהיה רובוט של אותו גנב. אתם צריכים להבין מה אני אומר? אם המוח שלי לא מסוגל לקלוט מחמשת החושים שלי את המידע מבחוץ, כי עכשיו המוח שלי בפיזור הנפש, אז עכשיו למעשה מישהו מעביר מידע ומישהו גונב את המוח שלי כדי שלא ישים לב. אתם יודעים איך קוראים לזה? הסחה. הסחה דעת. מה עושים? מפציצים בצד ימין. ניסוך, מפציצים בצד ימין, פצצות, בלגן וזה, ומשמאל, חדירות, מחבלים, בלגן, אתה מוצא אותם באמצע מקום מסוים. כלומר, מה קרה? ככה עושים. במקום אחד עושים רעש, במקום השני, חדירות. אנחנו מתנהגים ומופעלים באותה דרך בדיוק. המוח שלנו נמצא בהכרה, הוא נמצא בערנות. הערנות הזו, יש לה חמישה מדרגות של תודעה. החמש מדרגות האלו מאפשרים למידע מחמשת החושים לחדור אל תוך המוח שלי. ברגע שאני בהסך הדעת, בגלל בעיות, בגלל צרות, בגלל שלום בית, בגלל היפראקטיביות, בגלל סמים, בגלל אלכוהול, בגלל אלימות, בגלל קינה, בגלל שנאה, בגלל שנאת חינם, בגלל לשון הרע, אני בניסוך. ותמיד שואלים את השאלה המפורסמת, מי סובל כעת? זה ששונא או זה ששונאים אותו? רק זה ששונא סובל, שהוא חושב על השנאה, נכון? אז מה עושים לך? מכניסים לך מידע בחדשות. מידע כזה שגורם לך לשנוא את האיראנים. או את הצפון קוריאנים. מישהו פה ראה צפון קוריאני בחיים שלו? משתמשים הכרה שלו. אתה יודע איך זה נראה? דברת איתו, יש לך משהו איתו בכלל? לא, אבל כולם עכשיו, מוות לאיראן! ראית פעם איראני בחיים שלך? אתה יודע איך הוא נראה? אתה יודע מה הוא אומר? פעם הייתי ספרת לכם את זה, לא? הייתי בבייג'ין בשדה תעופה. פתאום באו עלינו שני מוסלמים, הגיעו ממכה. והיו איתי שני אנשים חרדים, הם ישר, אמרתם, תלכו, תלכו, למה? הכל טוב. בא אחד, אומר לי, מלואן היית? אמרתי לו, אני יהוד. אמרתי, יש לי יהוד היית. אמרתי לו, אני יהוד. אמרתי, מי אתה? אמרתי לו, אני יהודי. הוא אומר, איזה יהודי? אמרתי לו, יהודי. אז ראיתי את העיניים שלו, פוזלות אחורה, לראות מה נשמע, איך הכבאתי את הזנב ואיפה שמתי את הקרניים. אתם צוחקים, אבל כבר 70 שנה מראים להם תמונות שככה נראה יהודי, אין מה לעשות. עכשיו אם אתה 70 שנה נולד לתוך זה, מת לתוך זה, איך נראה יהודי בעיניך? בעל קרניים עם זנב, נכון או לא? ככה יראו לך אותו. איך נראה יפני בעיניך? עיניים כאלה, כל היפנים ככה, אתה לא יודע, היית שם? לא, אז מה? בקיצור, ההוא נבהל. הוא אומר לי, אתה יהודי? הוא אומר לי, תרים, תרים את הכובע. הרמתי את הכובע, שלום הלכם, מה נשמע, בסדר? אמרתי, גם את הכיפה להרים? הוא אומר לי, לא, לא, מספיק. שלא, מה נשמע? תתחיל, נשק אותי. הנדק נור, יש לך אור. עכשיו אלה שני החברים שלי, החברים הטובים, בני משפחה כאלה. אמרו לי, הרב, איזה אור מדבר, איזה מסכן, אז הוא לקח משהו משם. אמרתי, אתה לא מנה את הבעיה. הוא רואה מה שאתה לא רואה. הוא גם רואה קרניים וזנב, אבל הוא גם רואה אור. למה אתה אח שלי, עם זקן וכובע,
וכל התכשיטים, למה אתה לא רואה את האור? אז מה הוא עונה לי? עזוב אותך, אין אור, איזה אור? בלבול מוח. אמרת לי, בלבול מוח, תביא את התכשיטים. נדביש אותם באחד, גול, שרואה את זה. עשה איתי תמונה, ונתן לי שתי שטרות. אחד שטר ממכה, ואחד שטר מאיראן. הוא אמר לי, כשאתה תחזור לספר את הסיפור, אף אחד לא יאמין לך. אז הנה תמונות, הצטלמנו, והנה שטרות. זה היה לפני 13 שנה. בפעם האחרונה שנסעתי וטסתי לצרפת, ישבתי בשדה תעופה בטורקיה, הלכו לסדר, לא יודע מה, פתאום מגיע אליי שני צעירים כאלה. Excuse me, excuse me. כן. Can I make picture with you? למה לא? Why not? עמדו, הצטלמו, פוזו, סלפי, בלגן. אמרו לי, who are you? מי אתה? אמרתי להם, I'm a Jewish. מה Jewish? אמרתי, I'm Jewish, Jewish. It's impossible. אמרתי להם, למה? אמרו לי, you're so beautiful. אמרתי להם, where are you from? איראן! גלגול נוסף של אותו מקרה. ללמדכם שהמוח שלנו מתוכנת. והמוח שלנו בתכנות, רק שלמוח שלנו אין שקט. כשהמוח שלנו בשקט, הוא לא מתוכנת ולא נשלט. הוא מוח טוב. על זה אתם כבר יודעים כמה פעמים אני אומר לכם בהתרזות, אתם צריכים להכיר את זה בעל פה. מוח שקיל, שקיל. מוח שכל הזמן נמצא בשקט. הנה אנחנו רואים שהמשנה באבות אומרת, לא מצאתי טוב לגוף. מה זה הגוף? חמשת החושים. אלא שתיקה. אתה רוצה שהוא ירגיש טוב? כן. תשתיק את הרעש, צדי. יש לך יותר מדי. כוורת דבורים. בתוך המוח שלך, הנוירונים, עפים לכל הכיוונים, אתה אפילו לא יודע מה טוב. וכשאתה בסטרס, אתה חושב בצורה חיובית או שלילית? בסטרס. הישרדות, שלילית. אז אתה אומר, לא רוצה את זה, עזור אותי, זה שטויות, כועס. אתה אומר לו, צדיק, אתה צודק, במצב שלך זה שטויות, אבל אם תיכנס לשקט, זה שטויות או שזה אמת? זה ודאי שזה אמת. אם כן, אנחנו רואים שפרקי אבות שנכתבו למעלה מ-2000 שנה, נותנים לנו קוד כניסה, קוד גישה, אל מי? אל תדרי המוח של עצמנו. לעצמנו בלבד. אני היחיד שכואב לו, שכואב לו. אני היחיד שקר לו, שקר לו. אני היחיד שבוכה, שבוכה. אני ולא אחד אחר. אם כן, למה אתם לא מאפשרים לעצמי להיות אני? כי אם תהיה אתה, לא נוכל לשלוט בך. זה עד כדי כך מזעזע כמו שאני מספר לכם. לא מאפשרים לו, לא מרשים לו להיות בכלל. עזוב אותך, עצמאות לא עצמאות, קודם כל תן להיות. למה? אני מעוניין לראות מה שהמוח שלי רואה, שלי, לא שלך. אתם מכירים תעתועי ראייה? כאלה תמונות, כשאתה מסתכל את זה מסתובב, כשאתה מסתכל את זה ככה, ומכירים? נו, באו אנשים. אמרו לכם, חביבי, יש תעתועי ראייה. אף על פי שאנחנו יודעים שיש תעתועי ראייה, אנחנו ממשיכים להיות עבדים של תעתועי ראייה. אחד מתעתועי הראייה הנוראים ביותר שקיימים עלי אדמות זה סרטים. היום באייפון, מה היום? יש באייפון תוכנה. אתה נמצא באיזה אירוע, תופס כמה תמונות, סרט. עם מוזיקה, עם כתוביות, עם מהר מהר, לאט לאט, slow motion, high motion. סרט. עכשיו אתה אומר, בואי נע, מי הסריט את זה?
תוכנה שיודעת להפוך תמונה לתנועה, והנה לך סרט, נכון? את הדבר הזה פתאום אתה מקבל סרט. זאת אומרת, מי היה שם? אין בעיה, אתה יכול להשתיל תמונות, אנשים, דמויות, לחבר, לעשות, אתה יכול לעשות ראש של בן אדם, גוף של קוף, ידיים של פיל, רגליים של תרנגול, אין שום בעיה. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. שהולכים ללמוד את תרבות יוון. ותרבות יוון העתיקה מדברת על כל מיני סוס עם גוף של אדם, כבשה עם ראש של זה, כל מיני כאלה. המוח במצב שהכניס אותם לתודעה הזו. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. זה אמת או שקר? ציור אמיתי. זו אמת שנתקבעה במוחם של אנשים שהיו, אם הגמרא מביאה אותם כאסמכתא לכל מיני דברים, שהיו מחכמי תבל רבים. עד היום האולימפוס שנמצא ביוון, יוון קרסה כבר לא יודע כמה פעמים, הכלכלה, המשטר והכל, האולימפוס במקומו מת. אתה נוסע לאורדוס? רודוס? אתה נוסע, יש את האולימפוס, אתה עולה במדרגות, אתה רואה, אבנים מטורפות, זה עבר את כל המלחמות, את מלחמת העולם הראשונה והשנייה, ומסעי הצלב, ומסעי הרומי וזה, איך זה יחזיק? הם לא היו טיפשים. לא, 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 זה שטות, זה שקר, זה... אבל איזה זה עורד, נו, רד משמיד, מה קרה? למה אתה מביא אותו בגמרא אם הוא כזה עבודה זרה? כי הגמרא כתובה ב-70 לשון, והשבעים לשון בגמרא ללמדנו שעלינו להקשיב לכל אדם ואדם באשר הוא אדם, תקשיב לכל מילה ומילה היוצאת מפיו. מתי תוכל להקשיב? רק בתנאי שאתה תהיה בשקט. כי אם אתה לא תהיה בשקט ואתה תהיה ברעש מוחי, בכוורת דבורים שלא מפסיקה, אז אתה לא תקשיב לאף אדם בעולם. אתה לא תאמין, יום אחד אתה תצעק ואתה תראה שאתה כבר מבודד לגמרי בעולם. עוד אין אנשים סביבך ששומעים בקולך. ואז בן אדם אומר, למה לא שומעים לי? למה לא מדברים איתי? למה לא מקשיבים לי? מה קרה? למה מתקשרים איתי? כי אתה ברעש. לא כי הם ברעש, כי אתה נכנסת לרעש. מה מכניס אותי לרעש? פחד מכסף, פחד מאנשים, טראומות ילדות, פטירה של יקרים, כל מיני תופעות פיזיות ורוחניות שעברו עליי. כל זה פוגע בי ומשאירה. לפני שנים שהיינו בבני ברק, היה לנו תלמיד חביב, הרב שאיו שליטה. התלמיד החביב הזה, יום אחד, בא מתל אביב, ירד באוטובוס, ואיזה מישהו הלך מהר ברחוב, יש חסידי גור הולכים מהר, ונתן לו קטנה בכתף, או הסתובב עליו להחזיר, או הוא כבר בא ישר. הוא בא אליי הביתה, נרעש מהצבים, בוער כלפים. מה קרה כאן? אתה לא לומד איתי מודעות, ואנחנו בשקט. ההוא, אתה יודע מה עשה לי? תקשיבו טוב. שבועיים ימים נתתי לו להתפרע חופשי. כמה פעמים הוא קיבל את המכה שלו? שבועיים ברצף 24/7. למה? כול נזכר בזה, כול נזכר בזה, כול נזכר, אתה רוצה? שיהיה בטראומה. כפייתיות. אחרי שבועיים שנתתי לו לחוות את החוויה בשלמות, הלכתי אותו לידו באותה תחנה. אמרתי לו, חיים, למה אתה לא מקבל מכה עכשיו? אמר לי, למה לקבל מכה? אמרת לי, לא, מלפני שבועיים שירדת בתחנה, הוא נתן לך מכה, לא? עשה טיפ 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 טיפ, כיוונן את התוכנת, ואמר לי, וואל, איזה שטות. אמרתי לו, אתה שבועיים סובל מכה שלא מכה. פעם אחת זיקה בך, למה זה מכה בך שבועיים? יש אנשים שטראומות מכים בהם שנים. עשרות שנים. שימו לב למה שאני הולך להגיד לכם. אחד מתענוגות העולם
מאז שנות ה-40, אתם יודעים מה זה? סרטים. אנשים אוהבים לראות סרטים, לא משנה באיזה נושא, אוהבים את זה. זה מביא להם את המציאות המדומיינת אל הבית, אל כף היד. אבל אתם יודעים מה קורה בסרטים? מי שיודע לעשות סרט טוב, הוא יודע להכניס לך כזה... קטנה כזאת, אתה מתחיל לראות. להעיר אותה. אתה רואה, רואה, רואה. אז דופק, דופק, דופק. צדיק. זה סרט, אריה. מה סרט? ראיתי את זה. כן. תיגע בזה. בדמיון, כל בדמיון. דופק לך בראות. מה הבעיה של זה? לא הסרט שראית, הסרט שראית נהנית על הכיפק, ואם לא נהנית, נהנית, אתה סתם טיפש שאתה רואה סרט. לפחות תהנה, ראית. אבל מה הבעיה של סרט? הטראומה שזה משאיר לי בתת הכרה, שדופק טיק, טיק, טיק. במלחמת העולם השנייה, ואחר כך במלחמת וייטנאם, גילו העולם המערבי של העולם האסיאתי, יש שיטות עינוי. מאוד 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 מתוחכמות. מה הם עושים? הם פועלים על תגובתיות האנושית. ואחד העינויים של הסינים והאסיאתים זה להשכיב בן אדם, לקשור אותו, לא להרביץ לו, לא שוט, כלום. טיפת מים על המצח, משגע אותו. בתדר קבוע. שאלה, האם עכשיו מה שקורה לי בראש צריך לשלוט בי? אני יכול עכשיו כל השיעור לעשות ככה ולהמשיך לדבר. אם כן, מה פוגע בי? זה ששמתי לב שזה דופק. משגע, אז זה משגע אותי. אבל אם אני אומר, אוקיי, עקץ אותי יתוש. בסדר, מה לעשות? יש אנשים שמגרדים, לא את העקיצה. העקיצה של יתוש זה בדיוק מילימטר פחות מזה. הם מוצאים ככה חתיכה מהבשר, ככה. אתה אומר, מה הוצא את החתיכה מהבשר? תבוא עם פינצטה, תוציא רק את החתיכה הזאת. אולי יותר טוב לשים קרח. איכות! כפייתיות, אח שלי, מה קרה? למה? ואחר כך שים משחוק, ותשים פלסטר, ותשים זה, ותשים זה. וחודש, ימים, הוא נזכר ביתוש. שאלה, מה הגודל של מוח של יתוש? יש כאלה שאומרים שאין להם אפילו צורה של מוח כמו שאנחנו מבינים את המוח. איך יכול להיות שכזה מוח ששוקל בערך 2 קילו, או קילו ומשהו, איך יכול להיות שהוא נהיה תחת הקיצה דיתוש? עכשיו אנחנו מתחילים בעזרת השם בקרוב חודשי הקיץ. חודשי הקיץ, מה קורה בצורה טבעית בארץ ישראל? עולה החום. החום מביא איתו כל מיני בעלי כנף בגודל כזה או אחר. האם טוב להרוג אותם? האם הם לא חלק מהאבולוציה? האם הם לא חלק מהסירקולציה שבסופה אנחנו צריכים לפירות וירקות? אבל הם מוצרים את זה. ברור. ממה? מהחום. מחום. אז עכשיו תשאל את עצמך שאלה. בואו נקרר את כל ארץ ישראל. אני פעם שמעתי תוכנית כזאת, תדעו לכם, שמישהו שאמר שיש היום מספיק ידע סולארי את כל הערים הגדולות לחפות בכיפה, שבתוך הכיפה יהיה ממוזג כל הזמן. ותדעו לכם שזה עוד יבוא. אל תהיו מופתעים אם פתאום בעוד כמה שנים תגלו שארץ אחת מסוימת, כל הערים הגדולות שלה מחופות בכיפה. בכיפה הזאת הם לא מאמינים, יש מזג האוויר כל הזמן 22-3 מעלות. כיף, לא? רגע, אבל אני לא אראו את השמיים. שאלה, לא, יעשו להם את זה שקוף, יפה, עם מסכים. יהיה להם מלא מסכים, מסכים האלה ייתנו להם אור, ובאור הזה הם ירגישו שהם, הנה ציפור, תראה, תראה, תראה. בערב זה יחליף צבע, זה יהיה כאילו כוכבים. גם אחד עם נוחתים לא מעניין. יש את זה היום. יהיה הרבה, לא יהיה להם חופשה. שמעתי בדיבה, עכשיו הם בונים, עוד לא עושים. ואז מה הם אומרים? הם אומרים שבעצם החום הטבעי שבו אני חי
באטמוספירה שבה אני חי, במזג האוויר שאני חי, שמתיב לגופי, עוצרים את זה. עכשיו שאלה, מה החום עושה לגוף? זה הר. מה זה הר עושה בגוף? מסלקת רעלים. עכשיו, לא יהיה לנו מנגנון לסילוק רעלים. מה יקרה באותה עיר 10 שנים אחרי? מחלות דמיוניות. מה קורה בערים הגדולות בעולם המודרני? אתם יודעים שהרפואה אומרת שהיא יודעת לטפל רק ב-80-90 תופעות. כל שאר המחלות שמספרים לכם היום על מחלות יתומות ואנחנו כבר לא יודעים מה לעשות, כל החוסר אונים הזה נובע מכך שאנחנו חולים במחלות שאינן קיימות. חוץ מאשר במוחנו המפותח אנחנו חווים תדרים מחרידים. פתאום מכניסים את האוכלוסייה לכל מיני תופעות. אתם יודעים שברוך השם אני לומד כל מיני נושאים, כשאני לומד, אני לומד כמו הרב שלי, הצדיק יהודה, לעומק, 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 ועד שאני לא מגיע לאטום, אני לא נפגע. אז ביקשתי, שימו לב מה עשיתי תרגיל, ביקשתי משתי אייפונים, משני מחשבים, לכתוב בגוגל בדיוק את אותה מילה בלועזית, ולכתוב אימג' תמונות. שאלה, האם קיבלתי את אותה תפוצה? איך זה יכול להיות שלא? איך זה יכול להיות שלא? איך יכול להיות שכתבתי בגוגל את אותו מושג וביקשתי תמונות, לא ביקשתי מאמרים, איך לא קיבלתי את אותם תמונות? זה אומר שכבר עכשיו מניפולציה המוח חזקה. אני אראה את כוכב מאדים באייפון הזה רק בציור בצבע, או הוא יראה רק תמונה חשוכה מאיזה טלסקופ של נאסא, או הוא בכלל יקבל סתם קשקושים של חברות, והרביעי לא יודע מה יקבל. למה? למה? אני בסך הכל אדם פשוט שנמצא בקצה הידע, רוצה ללמוד, מה? הלו, מה אמרתם? לשמה הקימו את כל מערכות הידע? לשם שנדע, נכון? אז תן לדעת, מה ביקשתי? לא מותק שלי. אנחנו עוקבים אחר הפעילות שלך באייפון הזה, באייפון הזה, בנייד הזה ובמחשב הזה. ואנחנו יודעים בדיוק מה אתה אוהב. ואנחנו ניתן לך מידע כפי מה שאתה אוהב, וזה לא יהיה מידע אמיתי. אם אתה מחפש תמיד משהו מסוים. הרב טוב, אבל בדרך כלל בשעה כזאת אתה כבר שם לב שאני צמא. נכון, נכון. אבל אז היום צללנו המון. טוב מאוד, טוב מאוד. מים, מים, מים. מים. בקיצור, אתה רואה תופעה מחרידה. למה אני לא... אתם יודעים, בנתניה, אני לומד... לקחתי את הבן אדם, אמרתי, תסתכל, אומר לי, עזוב אותך הרב, תעזבו. איך גיליתי את זה? לא ידעתי שזה ככה. מישהו ישב אצלי כאן, אמרת לו, תגיד איזה מושג שצריך ללמוד איתו, אמרת לו, תלחץ עם לנץ', ראי לו תמונות, אמרתי לו, אוקיי. אני אלך למשרד, אני אלחץ את אותו מידע, אני אלחץ תמונה, מה אני אראה? את אותה תמונה. לא, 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 לא. אתה תראה תמונה כפי המשתמש ההוא. אז מי שלמד איתי במשרד, אמר לי, זה לא יכול להיות, צריך לעשות מזה מהפכה, מה זה פה? תודה רבה. תלכו ישרים, שם לא סרו לך. לפחות שאומרים שיביתי השם נגדי תמיד, אותם אותיות מגיעות ברוך הוא ברוך שמו, ולא כל פעם איזה סלט משהו. אז אותו אחד שהראיתי לו את התופעה, מה זה התקוממות? צריך לכתוב את זה בפייסבוק. אמרתי לו, תכתוב לי שם, אמרתי לו, תכתוב. אל תדאג, אחד, ישלחו לו. הנה הודעה מבן אדם הזוי שנמצא בארץ ישראל. למה? כי רוצים שאנשים שנמצאים בארץ ישראל הם אנשים הזויים. השני יקבל הודעה, תראה מה קורה לבן אדם שלומד יותר מדי באוניברסיטה. הרביעי יקבל הודעה, תראה מה קורה לנשים. השלישי יקבל הודעה, תראה מה קורה לגבר. בין 30, איך זה? אם כן, אתם זוכרים את השקט? עכשיו תראו מה זה משנה, מה כוחה של משנה.
אומרת המשנה ככה, פרק ב', משנה י' ד'. רבי אלעזר אומר, אלעזר מלשון אל עוזר, הווה שקוד ללמוד תורה. כשאתה לומד תורה, תלמד את התורה ככה בנייר. למה? שרק אתה תפרמט את המוח ולא אף אחד אחר. ודע מה שתשיב לאפיקורוס. ודע לפני מי אתה עמל. ורק אז נאמן בעל מלאכתך לשלם, שישלם לך שכר פעולתך. מה הם אומרים לנו פה בעצם? שתי ידיעות יש. ישנה ידיעה אחת שמאפשרת לי, אומר הזוהר הקדוש, דע מה שתשיב לאפיקורוס, הכוונה היא באמת לדעת מה לומר לו. רוב העולם מלמדים אותם לצערנו הרב ב-70 שנה האחרונות, דע מה שתשיב לאפיקורוס, כבר אין אפיקורוס, עזוב אותך. נכון, איך אומרים לנו? אין אפיקורסים בדורנו. אז מה? אז אתה כבר לא צריך לדעת. והזוהר הקדוש שם, אתם יודעים מה אומר? לשמה אני לומד תורה? לשם ידיעה. איזו ידיעה? בשתי קצרות. גם לדעת מה לא עליבא דאמת, וגם לדעת עליבא דאמת. אבל אם אני מבטיח שקוראים לו דע, אז אני שוגג. סליחה שאני אומר לכם את זה. והמח, כולם צדיקים, אתם יודעים למה? כי כל העם משגגה. חזרנו לדור של עמי ארצות בורים, יודעים בעל פה כמו גוגל מלא ספרים, רק לא יודעים לעשות את הכישורים. דע זה לא חוכמה, לא תבונה ולא כתר. דע זה החלק המחבר פה בין מוח האדם לגוף שלו. מה אמרנו מקודם? לא מצאתי לגוף טוב, אלא שתיקה לגוף. אבל אם אני יודע דברים, הגוף שלי מסכן סובל, אז אני לא יודע כלום. שמעתי מישהו אמר לי לא מזמן, אומר לי הרב, בזבזתי 22 שנות לימוד בשביל בסופו של דבר להיות כזה אחד סתום. הוא למד, אתם יודעים מה הוא למד? פיזיקה קוונטית. עכשיו הוא בא לשאול אותי שאלות, איך אומרים, קיבל ימין השמאלה, הופ הופ הופ, אתה פה? לא. מה קרה? אני, מה זה? איך? טוב, אני לא אמרתי לך כלום, רק אמרתי לך, תקרא את זה ואת זה. הוא אומר לי, אבל את זה אף פעם אמרו לי לקרוא. אמרתי לי, מה אני יכול לעשות? אתה רוצה לדעת? כתר, חוכמה, בינה. בלי כתר, חוכמה, בינה, איך תדע? אבל החוכמה זה זכר. בינה זה... מה זה בינה? איך אתה מעיז להתקיים עם מילים גסות פה? מה המילה גסה? נקבה! אז מה אתה רוצה שאני אעשה? כאילו מה? איך? איך עושים את זה? בשום אופן! פעם הבאה שתגיד את המילה הזו, אתה עף לרחוב! נו, עפתי לרחוב, ברחוב אמרו לי, נקבה, בטח, טטטטטטטטטט, זכר? אה, שלא תעיד! תגיחו לי קצת רגע, בשקט. רוצה לדעת. לכן אנחנו מבקשים מהשם, בכוננו איתך, חוכמה, זכר, בינה, נקבה, ודעת. ואתם יודעים איזה אותיות האלה? י', ו', נו. חוכמה, י', חוכמה, קדומה. בינה היא אימה של זה, זה וב, מולידה וב, ודעת רגליה יורדות מוות. כשאדם יודע עד ממש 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 הרגליים שלו, מה יש בזה רע? אבל אז הוא חופשי. חופשי של היוון, שזה יהיות ורמות. כן. זה קשור לתת התאר שאני אמרתי? זה היה מוכניות עם השנות ביחד? יוון, רבנו, זה ידע.
רק אל תהפוך את זה לאמונה שלך, רק תדע. זה ידע שמוריד רגלי הגוף מוות, בלי עלייה. בלי מה? בלי עלייה. הרב, העלייה... רק בקדושה שמגיע לקטר, אתה יכול לרגליה הזאת, מעבוד ולעבוד. אני יכול לשאול פה שאלה? מה? שאלה. מה קודם צריך לעשות? לרדת בשביל לעלות או לעלות בשביל לרדת? אני מנקר את הצד השני. אתה לומד טניה, אתה לומד אריאץ, אתה לומד חב"ד, נו בוא. ברור שאתה יורד. רק ירידה, כי כתוב, כתוב, תמיד שאתה נותן תשובה, תיתן סמך. מה כתוב? כאשר נפלת, ומה כתוב? שבע פעמים ייפול צדיק, וקם. אם לא נפלת, לעולם לא תקום. אתה לא יכול לקום, ניצוץ שם, תקום. איפה אתה קם? כבר אין שם לא מקום ולא זמן, מה תקום? כאשר נפלת, קמת. שהוא אמר שיוון זה רגלי הירדות מוות, אבל הוא אומר לא לא לא, צריך להגיע לכתר. אז אני שואל אותו, איך מגיעים לכתר? קודם לכתר ואחר כך למוות, או קודם למוות ואחר כך לכתר? אם תראו לי משהו אחר אני אשמח ללמוד, אבל בכל כתבי הערים מתחילתם ועד סופם, שמונה שערים, אתם יודעים מה הוא אומר שם? כמו אבן שלוקחים אותה וזורקים אותה בכוח לרצפה, ורק אז היא עולה בקבוצה כלפי מעלה. וכתוב פסוקים מפורשים ברבי נחמן ברסלב, כולם אוהבים את רבי נחמן, נכון? מה כתוב שם? אשלך אמת ארצה ואמת מארץ תצמח. למה? בוא נגיד אמת מארץ תצמח ואחרי זה אשלך אמת ארצה. לא, אי אפשר להגיד את זה. צריך ללמוד את כל החוכמות, את כל הכיוונים, את שתי הצדדים, ורק אז אפשר לקרוא. רבנו, אני מבקש... אני אגיד, סליחה. מה שאני הולך להגיד לכם, אני מבקש סליחה מראש. אם הקדוש ברוך הוא היה נותן לי מספיק כסף, אתה רוצה לראות בקעת הרמזור? אם הקדוש ברוך הוא היה נותן לי מספיק כסף, הייתי מקים בית מדרש, ואתם יודעים מה הייתי עושה? הייתי מתרגם את כל הספרים הקדושים האלה פשוט מאוד ללשון זמננו, זה הכל. ואתה יודע מה היה קורה אחרי שהייתי רק מתרגם את המילים ומביא אסמכתאות, זה כל מה שהייתי רוצה לעשות, לא לתת דעות, לא לתת רעיונות, לא, רק הייתי מתרגם את זה. אתה יודע מה היית מגלה? שזה אנציקלופדיה לחיי האדם, מי עפר, מי דומם צומח חי מדבר, מי עפר נוזל גז אור, מכל תכונות נפש האדם הקיימות עלי ארצות, כולל כל האומות כולם מקופלים בתוך הדבר הזה. כן, אבל אם רואים את זה פה, אז גם צריך לראות את זה בחיסונים. חוכמות חיצוניות, לראות את זה. הוא לא יודע למה? היא כתוב, דע מה שתשיב לאפיקורס, בדיוק כמו שכתוב, רגע, בדיוק כמו שכתוב, דע לפני מי אתה עמל, רבנו, אתה לא יכול לדעת לפני מי אתה עמל, אם אתה לא יודע מה להשיב לאפיקורס, ואני מוכן להתווכח עם זה, עם כל חכם שתביא לפה. ורק הרב אלכסנדר שליטה, יכול לספר לך איזה תותחים של רבנים הגיעו לפה, בשביל מה, אתה יודע? לשמוע מהרב שניידר את החלק של מה שתדע להשיב לאפיקורס, כי רק זה ייתן לך גם דע לפני מי אתה עומד ולפני מי אתה עתיד ייתן דין וחשבון, לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. כדי שיהיה הקדוש ברוך בשכל הזה חייבים שיהיה ידיעה צדיק. מה אני אעשה? לא אני כתבתי את התורה הזאת. אנשים שנשארים בידיעה כמו בפה קרונטי. מה אתה תגיד את זה? אתה לא יודע להגיד את זה. אז למה אתה אומר את זה? אתה לא יודע להגיד את זה. גם אתה לא יודע מה המשמעות של זה. אז אתה מרשה לעצמך לזרוק את זה פה. שנייה, אתה מבין מה אתה עושה? לפחות תדע איך להגיד את המילים. ולפני שאתה יודע איך להגיד את המילים, לפחות תדע מה זה אומר. ואחרי שתדע מה זה אומר, אז אתה תשמע, הבן אדם יושב פה. פרופסור ברפואה קוונטית, אתה יודע מה אני אגיד לך? יש אלוקים.
הוא יגיד את זה, אתה יודע למה? כי הוא רואה אותו בעיניים מה שאתה לא רואה. ורק אחר כך תבוא להתווכח איתו אם הוא אפיקורס או שאולי הוא מאמין. הבנת הריבנו מה עושים לנו? הם ראו שכל מה שהם הגיעו, דרך אגב, אני שואל את השאלה, כתוב עלו שהגמרא נכתבה ברוח הקודש וכל מי שמובא שם היה מחיים מתים, נכון? כן? מי היה חבר של רבי יהודה הנשיא? הרב, הרב הקוונטי. מי היה חבר של רבי יהודה הנשיא? לא, לא, הבן... דנינוס, דנינוס, קיסר. למה אתה לא אומר? מי היה חברותא שלו? אתה יודע גמרא כפולה, לא? מי? איך קראו לו? תגיד, מנטלינוס. אתה יודע שכתוב במקום אחר שכל מי שמזכירים אותו בגמרא הוא בעל רוח הקודש? שבעל אחר מתים. אז מה? מישהו התבלבל חלילה? מי שכתב את הגמרא המסכן? אוי, ברח לו, אוי. וריש לקיש גם כן? מה היה ריש לקיש? למה ריש לקיש מרשה שיכתבו אותו? במה? ריש לקיש מרשה שיכתבו עליו שהוא היה עריין! ראש השודדים? רבי עקיבא מרשה שיכתבו עליו שהיה מארץ! למה? למה? הם היו אנשי אמת, אליבא דאמת. אליבא דאמת. ואליבא דאמת זה נקרא חיים. נשיכת חמור הוא עשה למשוך את הדבר. כן, אבל הוא אליבא דאמת. חכה, יש דיון קוונטי, אני מחכה. הרב, הרמב"ם הקדוש אומר שמי שרואה שהמדינה שלו משובשת בשטויות והעיר משובשת בשטויות, מה יעשה? ילך לרמת עזריאל. רק שאלה. ילך לרמת עזריאל. לא, אני אגיד לכם משהו. אתם זוכרים ששם כתוב לא מצאתי לגוף טוב אלא שתיקה? אתם יודעים מה זה לשון מדבר? מדבר. תדבר משתיקה. תדבר כן. הרמב״ם הקדוש מביא במקום כאן שיעור שלם שמסביר, הרבנית הצדקת קנתה לי היום ספר ירקות מעם לועז על פרקי אבות, משהו כזה נפלא. אז שם הוא מביא בשם הרמב״ם, שהרמב״ם אומר על העניין של שתיקה, דע, דע, מה זה דע? תדבר נכון, תדבר מדויק, אל תתלהם. היום היו אצלי פה זוג, נתתי להם שיעורי בית, חזרו אחרי שבועיים, אמרו לי הרב לא הצלחנו לעשות את השיעורי בית, ראו שאני לא זז מילימטר. אמרו לי זה לא מאכזב אותך? אמרתי להם זה שאתם חושבים שאני עלול להתאכזב זה מאכזב אותי. אני לא יודע שאתם בני אדם, מה? אתם רובוטים? אתם מכונות? אבל לא הצלחנו לעשות מה שכבודו אמר. אמרתי להם כבודו מלא עולם, הוא אמר ויהי עולם. עזבו, תראה מעשה בראשית. אתם בני אדם, רבנו, למה לא לתת לבני אדם? למה? למה לא לעשות תהליך של כתר, חוכמה, בינה דעת? בשביל מה מניחים תפילים? אם לא יודעים שפה יש יוד או דלת, תלוי שיטות. למה? למה? פה, פה, פה. או דלת, מלשון אחד, אהבה, א', כן? ח' אחד, א', ח', שניהם ד', כי ח' כותבים שתי בבים, אז זה אחד, כתר, חוכמה בינה דעת, ואם י' בכלל, י' חוכמה קדומה, צחתי, מה? אני קלשרתי את התפילין הראשון בעולם, אני פרסמתי בפייסבוק שזה... מה? למה? ובסוף אתם יודעים מה קורה?
שמעתם על ארגון הלל וכל הארגונים הנפלאים האלה? כן. רבנו הם עומדים בטרמפיאדות עם לבוש. יש להם רבנים, תקשיבו טוב, הם מביאים חבר'ה לכנסים עם רבנים, רבנים, רבנים עם סכן וזה, ומתוך דברי התורה כופרים בבורא יתברך שמו. והילדים שלנו צאן קדושים, בנים בנות, כמויות נושרים. מה קרה? עמי ארצות ובורים. ועל זה נאמר, איש בער לא ידע אוכסין לא יבין את זאת, בפרוח ישעין כמו עשר, סימן שכל מי שמונע ידע מבני ישראל אינו אלא רשע. ורשע כתוב בחושך, אני לא כועס עליו, אנחנו אוהבים אותו, מחבקים אותו, רוצים לרקוד איתו ביחד. צדיק, למה בחושך את עם ישראל להעביר צון קדושים? לשלוט להם במוח. פעם אמר לי איזה מישהו, גדול, אמרתי לו, למה אצלך בישיבה לא לומדים את זה ואת זה? תראו שם, סתם. מה יישאר לי להגיד אחרי זה? זה לא תרצה. אסור. אמר לי, זה רק אני מותר. אמרתי לו, למה? בעקבות מה אמרתי לו את זה? אתם לא תאמינו. כשהייתי עובד, כל יום שבת, בזמן שהייתה סעודה שלישית והרב היה למעלה, אני הייתי בפינה שלי בשקט. מה הייתי לומד את זה? סיימתי פעמיים ש"ס. וכל פעם שסיימתי מסכת, אמרתי לרב, תגיד, צריך סיום מסכת? אמר לי, לא, לא צריך. למה? לא. מה הלימוד שלי? אתה בלבוז. מה אתה כבר יכול לדעת, מסכן? רחמנות. אז אמרתי, טוב, פעם ראשונה סיימתי ש"ס. אמרתי, טוב, טבול הרס, אין לו שכל, מסכן. בואו ננסה פעם שנייה, אולי ייכנס משהו. ואז היו סיטואציות מביכות, אתם יודעים מה הכי מביך? ששניים האריות מתנגחים באיזו סוגיה, אני לא אשכח לעולם, יצאו מאיזה שבע ברכות ובאו לרב, כתובה, שמי שחתם עליה עד הוא בכלל דוד של הכלה, בסיבוב, חרדי, רק לא יכלו להגיד לו לא, מחמת כבוד, עכשיו הם חיים באיסור, מה חמת כבוד? בקיצור, ולא ידעו איך לעשות. צריך לא לבטל את הכתובה הזו. אני עמדתי שם, טוב, כמה זמן יכול לשמוע את ה... אחרי רבע שעה, אמרתי לרב, אקסקיוז מי, כן רבי יוסף, אני יכול ללחוש לרב עצה באוזן? אני, מה העצה? הרב יכול להביא כוס יין? אמרתי לו הרב, רבע שעה, תביא כוס יין. מה תעשה בכוס יין? תביא, אני אראה לך. הביא כוס יין, לקחתי את היין, שפכתי על הכתובה. אמרתי, עכשיו זה פסול? אמרו לי, כן. אמרתי, קרצת את הכתובה. כתובה שאפשר למחוק או שאלה משהו? כל מחדש. קראתי אותה. אמרת, תעשה חסד, לך תקנה כתובה, תחתים את מי שבעליך ותעזור אותנו בשקט. מה אתה מחזיק את הרב עכשיו? אבל איזה דיון, וואי וואי וואי, איזה נקרא, וזה נקרא, זה נקרא שזה כבר לא למעשה. לא המדרש הוא העיקר. אז זה מה שהוא כותב פה, לא המדרש הוא העיקר, אלא המעשה. מי אמר את התשובה? הנהג המסכן, הטמבל. למה? היה מעשה פעם, ובזה נסיים, רבי יהודה אבישי, קראו לו? רבי יונתן. רבי יונתן. אבישית. סיפר את הסיפור הזה. מה קרה? עיירה אחת, הכומר הצליח לבוא לפריץ ולהגיד לו, ביום פלוני ופלוני, יהיה ויכוח בין היהודים לנוצרים, ואם הכומר מנצח את הרב, דינו אחת של כל הציבור שם. מה דינו? מבעים אותו, לא? אין, אנחנו הולדת של האהבה, מה קרה לך? בטח, בחיים. הריגה. שיפסיקו לסבול. ציקלון בי. לא, הם מפסיקים לסבול, הם מסכנים דתיים, יהודים, חיים בשקר, ומה, לא הגיע הזמן שיפסיקו לסבול? בקיצור, ומה ידוע הרב? הרב ידע שהכומר ההוא, יהודי מומה... וואו, נער פירש, קשה מישהו ל... ידע הכל. למה שתשיב לאפיקורס?
אבל הוא היה תותח, מוח, כפי שהוא כפר, הוא היה מוח! אז הוא אמר איך קוראים לו, לפריט, אני מפרק להם את הכל, פרוטות פרוטות, ונראה אותם עונים לי. בקיצור, נתן להם חודש ימים, ובאמת יפה מצידו, הכינו את הקברים, מחוץ לעיר, הכל בסדר. ומחפשים פתרון, והם את מי ישלחו למולו, ואף אחד לא הסכים. יום אחד, מגיע בעל הגולה. אתם יודעים מה זה מוז'יק? איש מהירוק, ירד עם הגולה, למכור פחם. טוב, בא בעל הגולה. מגיע לעירה, רואה, שמחם עלינו, כולם בדיכאון. טוב, הוא אומר, הראשון מסכן לקח את הלין, השני לקח דופסלקס, השלישי לקח פרקסלקס, מה אתה מחשב? כולם בדיכאון. בסוף הוא שאל אחד, תגיד לי, מה נשמע? אמר, תשאל מה הולך פה. הרב שלנו נכנס לחדר, לא יצא כבר שבועיים. שרפים, הוא לא יודע. טוב, מה קרה? אמר לו, אני גם יהודי. אמר לו, נו, אז תשמע, לך מפה מהר, לפני שאתה גם תעבור בגרדום. זה מוות, אתם יודעים, בלי כן. שטאפ! שטאפים? אין לך ראש, פה בסדר. כן. כתוב במשנה, דרך אגב, שאין מוות מנובה מזה, לא? בקיצור, אז ההוא אומר להם, תגידו, מה הבעיה? אמרו לו, הכומר של העיירה הלך לפריז ואמר שיהיה ויכוח. ומי שנצח בוויכוח... אחד דתו. אמר לו, תשמע, לך לרב שלך. תגידו, אני אוכל ארבע כאלה בארוחת בוקר. מי זה הכומר הזה? 50-60 קילו? תגיד לו, אני לוקח בולץ, מכניס אותם בתנור, בוא נגדר, מי הוא בכלל? ידעו מה לעשות. הגיע היום הזה, הרב אמר, כאשר עבדתי, עבדתי. ממילא אף אחד לא יודע מה שתשיב, אז זה שהוא ישיב. בקיצור, הכומר עושה לו... הוא אומר לי, פרייר. אמרו, נו, נו, תביא עוד. להזיע הכומר, נוזל לו. שבת הסימנים. הכומר אומר לו, וואי, וואי. טוב, שאלה אחרונה. טופים, כיכר העיר, תחשבו. כמו האלה שעשו לנו פה איזה... כל מיני דבר הזה, שגרירות. בסוף הביאו כומר שיגיד דברי כפירה, וכולם הלכו בבית! לא יאומן, משוגעים בשכל. בקיצור, הכומר בסוף עושה ככה. הוא מסתכל עליו, עושה לו ככה. כומר בשוק, איך הוא ידע את זה? די, זה כבר, לא זה, זה סייע. טוב, הפריץ אומר, היהודים ניצחו, כל הכבוד. טוב, עכשיו הגיליוטינה מוכנה, התופים מוכנים, המתח מוכן, יאללה, נערוף ראשו של הכומר. אז המוז'יק הזה שהגיע משום מקום, אומר לפריץ, למה אני צריך להרוג אותו? מה הוא עשה רע? הוא אומר, אתה לא יודע שאם היית מפסיד, כל היהודים היו מתים? ועזוב שטויות, טמבל. הרב, ישר לקח אותו הצידה, הבין שהוא, אין הרבה איי-קיו, אז יאללה, תן לה לדבר הרבה, כי עוד שנייה, כולם יבינו שלא ידעת מה לענות. אמר הרב, רב, מה קרה? סיסו ושמחו, ושמחת הורה, יאללה, הובילו אותו לבית הכנסת, עשו סעודה, הוא יושב ליד הרב. זה סימנים, נכון? אני לא זוכר את הסיפור, כי אין לי שכל. אבל מי שמספר את זה טוב, יגיד לכם בדיוק כל סימן. אתה זוכר את הסיפור? יאללה, נו, יאללה, נו, הרב זקי. מה זה, אחד? אבל תלך שירו אותך במצלמה. בוא, הרב זקי, בוא, בוא. שירו אותך במצלמה. הוא בישן, הוא בישן. לא, אבל יש אותי, אני לא יודע את התשובות. בוא, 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 לפחות אחד פה עם ראש קצת, בוא. דה משתשים לאפיקורס, דה. איך הם יגידו לנו את כל הסיפור? בקיצור.
בקיצור, הרב זקי, שחפץ בילום שמו, הוא ספר, יאללה, ספר לנו, הוא זכאי. תוציא אותי זכאי, למה יצאתי פה... לא, זה כאילו... אותו אחד שלפני שהוא נכנס, הוא היה רעב. אז הוא רצה לאכול. רצה מישהו לפני, ורצה כיכר לחם. לא, כיכר לחם, הוא הביא לו בבניין. כשהוא הגיע לוויכוח, הכומר עשה לו שתיים. זאת אומרת שיש שני אלה. שיתוף. אז הוא אמר לו... תענו אלוקים אחד. אני שותבים. הכומר עשה לו ככה. הוא עשה לו ככה. הכומר לקח הראה לו כוס יין, הוא אמר לו את הגבינה. איזה שם כזה. הכומר אמר לו מה שהיהודי חשב. הוא גם עשה לו, אני צריך את שתי העיניים. וואי. הוא אמר, אני מצבע אחת, אני צריך את שני. הוא אמרתי. הוא אמר, אני אתן לך סתירה, אני אתן לך אברות. ואז הוא חשב שהוא הביא לו יין, רצו לעשות סוף, אז הוא הביא לו בדינה. מה שהקומה מתכוון, זה שיש שני אלוהים, הם יודעים איך אתם מפוזרים. יהודים מפוזרים, הוא אמר לו, בסוף אני מתקבץ אותם. הוא הראה לו יין שכאילו בסוף ימות, הוא אמר, הגבינה זה שכל אחד ייתכן כאשר לי גלגים. דע מה שתקשיב. לא המדרש העיקר, אלא המעשה. לא, הוא שותה כל זה, הוא יודע כל זה. סייאת לחוק. אז בסייאת הדשמי יאיר הצור, שתשרה בינינו אהבה, ואחווה, תבינו, אהבה ואחווה ושלום ורעות. אנחנו צריכים לכל בשביל להיות אחד. לכן דע מה שתשיב לאפיקורס זה קצה אחד, ודע לפני מי אתה אומר זה קצה שני. ורק השלמות תביא לגאולה במוחו של כל אחד מאיתנו. ואז יהיה גילוי שכינה עלינו. ברוך אדוני לעולם אמן ואמן.